טוב, ברוכים הבאים כולם. אנחנו עומדים על כמעט 40 משתתפים, אז נראה לי שזה זמן טוב להתחיל. ברוכים הבאים להרצאה הרביעית של האלגו ווינטר טוקס של טבולה. זו בעצם סדרת הרצאות, בינתיים אני חושבת שאנחנו מתכננים שבע של קבוצת האלגו. מי שלא מכיר, אנחנו קבוצת אלגו של בערך 50 איש, ומה שאנחנו מתעסקים בו זה מערכות המלצה, אבל בעצם אנחנו עושים מחקר של הכל מהכל במערכות המלצה, ובעצם בסדרת ההרצאות הזאת אנחנו רוצים לפתוח חלון לכל הדברים שאנחנו מתעסקים בהם. אנחנו פותחים את ההרצאות האלה לכולם, אבל אנחנו שומרים עליהם בפורום קצת מצומצם, כדי שנוכל באמת לענות על שאלות, ובתום ההרצאה אנחנו נתפזר לחלקים, ובאמת תהיה לכם הזדמנות לדבר עם מישהו מטבולה, ויוכל לענות לכם על שאלות. מי שדואג, ההרצאה תהיה מוקלטת, והיא תצא ליוטיוב של טבולה, בטבולה אינג'ינירינג, מיד אחרי שעורכת הוידאו שלנו תחזור מבידוד. וזהו, אפשר לדעתי להתחיל. המרצה שלנו היום הוא אורל אלימלך, מהנדס בטבולה כבר, מהנדס וחוקר בטבולה כבר שנתיים וחצי. נראה לי שהבמה שלך. אתם מוזמנים לשאול שאלות בצ'אט במהלך ההרצאה, ואנחנו נענה לכם. לא חייבים לחכות שאורל יעצור לשאלות. מגניב. טוב, תודה מרינה, אז באמת ששוב שלום לכולם, כיף לראות אתכם פה. כמו שמרינה אמרה, תרגישו חופשי לשאול שאלות בצ'אט, תרגישו חופשי גם לעצור אותי כשאני מדבר, אם זה משהו שמפריע לכם להבין את הפלואו של ההרצאה, אבל אם זה שאלה שהיא יותר דיונים, עדיף לשמור אותה לברייקאוט רומס בסוף, בסדר? אז בואו נתחיל. מעולה. רואים את המסך שלי? כן. כן, מצוין. אחלה, אז היום אני הולך לספר לכם על אחד האלגוריתמים שפיתחנו בשנה האחרונה בטבולה, בקבוצת האלגו. בפרט אנחנו נדבר על איך יצרנו embeddings, ממש איך השלחנו הרבה ישויות טבולאיות ל-latent space, והשתמשנו ב-embeddings האלה לטובת כל מיני משימות מעניינות. היום אנחנו נראה איך הרכבנו דאטה-סטים חכמים מעל האמבדינגז האלה, ואת ההרצאה הזאת אנחנו נדגים מעל פאבלישרים של טבולה. בגלל זה קוראים לה Publisher2Vec. אנחנו נתחיל מהגדרת הבעיה, אנחנו באמת נראה מה הבעיה שאנחנו באים לפתור, איך אנחנו רוצים לעשות את זה, ניתן קצת קונטקסט באמת בשביל להכניס את כולם לעניינים, שנדבר באותה שפה. אחרי זה אנחנו נסתכל על הדאטה שהשתמשנו בו לטובת פתרון הבעיה. אחרי זה משם נמשיך ישירות לאלגוריתם, זה החלק המעניין, ובסוף גם ניתן טעימה קטנה מהתוצאות שיצאו לנו, ונעדכן ככה באמת איפה הדבר הזה עומד. אז נתחיל באמת מהאינטרודקשן, מהבקגראונד היותר כללי. יש כאן את הפייפליין של טבולה, זה מאוד מאוד אי-לבל, ונראה לי אי-לבל ברמה שמכאן אין לאן לעלות, וחשוב שאני אסנחן אתכם כאילו על הפלואו שלנו, לפני שנגדיר את הבעיה. אז יש באמת את הדאטאבייסים שלנו, שבצורה פיריודית אנחנו עושים pre-processing לדאטה, לרוא דאטה שלנו בשביל לייצר דאטה-סטים, בצורה ממש מחזורית. מעל הדאטה-סט המעובד אנחנו מאמנים מודל Deep Learning או מודלי Deep Learning, ועושים להם deployment לדאטה-סנטרים שלנו בעולם. עכשיו בבועת, כאשר מגיע request חדש עם user data ועם context data, וממש בזמן אמת בקשה להמלצות של תכנים, אנחנו פונים למודלים כדי שיחזירו לנו את התכנים המתאימים שהם צריכים להמליץ. עכשיו, עולה כאן איזה בעיה, בגלל שיש לנו ממש, אפילו אם ניקח את הסנאפשוט של השבוע האחרון, ונרצה לאמן על הדאטה הזה מודל, אנחנו מגיעים למצב שיש מיליארדים של תצפיות, זאת אומרת, זה כמות עתק, ואנחנו לא נצליח לאמן מודל אחד מעל כל הדאטה הזה. או שאפילו ברמה התיאורטית נצליח, אבל בואו ניגע כאן בכמה אתגרים של התעשייה, כמובן אנחנו לא באקדמיה, אז יש לנו כל מיני אתגרים. אז אם היינו רוצים לאמן מודל כזה, כנראה שהוא היה צריך להיות עצום, עם ממש המון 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 משקולות, מה שהיה משליך בצורה ישירה ל-latency שלנו, משהו שהוא ממש unacceptable, כי יש לנו KPIs ואנחנו חייבים לעמוד בזמן הגשה שאנחנו מתחייבים עבור על הלקוחות שלנו. הטריינינג זה היו לוקחים נצח, כי באמת המודל הזה יהיה סופר גדול, והוא יצטרך להכיל באמת את כל הפאטרנים, תדמיינו דאטה של יפן וישראל וארצות הברית וכל אירופה,
אז באמת זה מודל מאוד מאוד מורכב, וכמובן שזה יפגע לו בביצועים. עכשיו, תיאורטית, אם המודל יהיה מספיק גדול, אולי הוא יצליח ללמוד הכל, אבל אנחנו ניסינו את זה אצלנו, וכאשר עושים מיקסים לא נכונים של דאטה סטים, הדבר ממש שאנחנו רואים את זה גם באופליין, גם באונליין, הדבר פוגע בביצועים. ואז עולה באמת שאלה, איך אנחנו לוקחים את כל הדאטה הזה של טבולה, לוקחים את כל הרוד דאטה, ומחלקים אותו בצורה חכמה, בצורה שתשפר את הביצועים, לדאטה סטים קטנים, ממש, ומעל כל דאטה סט אנחנו רוצים לאמן מודל. והשאלה שאני שאלת היא, איך באמת אפשר לחלק את כל הדבר הזה? איך אפשר לחלק את הדאטה? אז בשביל לחלק את הדאטה יש כל מיני גישות, בפרט בעולם התוכן של טבולה, אנחנו יכולים לבצע חיתוכים שונים. אנחנו יכולים למשל לחלק את הדאטה לפי פאבלישרים. מי שלא מכיר מה זה פאבלישר, אז זה חלק מהלקוחות של טבולה הם פאבלישרים. זה בעצם אתרי תוכן, אתרי חדשות, ובכלל אתרים שמאחסנים את הווידג'ט שלנו. שבבוא עת מגיע יוזר חדש לאתר הזה, לאותו הום פייג', למשל ויינט, אני מניח שכולכם מכירים את ויינט, הווידג'ט שלנו יושב שם, וכאשר נכנס יוזר חדש, אם אני עכשיו אכנס לוויינט, יגיע איזה ריקווסט לאחד המודלים שלנו, כדי לקבל המלצות שמתאימות לי, שהמודל חושב שההמלצות האלה מתאימות לי כאורל. אז חיתוך אחד הוא לפי פאבלישרים, חיתוך נוסף הוא לפי פלטפורם, או שאנחנו יכולים לחלק לפי לנגוויג', אני יכול להגיד אני רוצה מודל אחד בעברית, ומודל אחד בצרפתית, ואחד באנגלית, ואולי לאו דווקא לפי לנגוויג', אולי אני רוצה לרדת עוד ברזולוציה, נגיד לעשות מודל אחד לאנגלית עבור קנדה, ומודל אחד לאנגלית עבור ארצות הברית, ועוד מודל אחד לאנגלית עבור UK. אוקיי, יש פה באמת הרבה גישות והרבה ורטיקלים שונים, שלפיהם אנחנו יכולים לחתוך את הדאטה שלנו. היום בהרצאה אנחנו ממש נתמקד, נדגים את הדבר הזה על פאבלישרים, אנחנו כמובן עשינו ניסויים ועושים ניסויים על הרבה חיתוכים שונים, לשם הפשטות בהרצאה היום אנחנו נציג את זה מעל פאבלישרים. אוקיי, אז יש כמו שאמרתי, יש שתי גישות, לבוא ולחלק את כל הדאטה העצום הזה, את כל המיליארדי תצפיות אפילו מהשבוע, מהיום האחרון. בשביל לחלק את זה אנחנו יכולים לבוא ולהגיד בשלב הראשון, בוא ניקח בן אדם, מומחה תוכן, שיגיד לנו איך לחלק את הדאטה. למשל, הוא כנראה יגיד לנו בסבירות גבוהה, תעשה מודל אחד לישראל, מודל אחד לארצות הברית, אולי כמה מודלים לארצות הברית ברמת המדינה. זאת גישה אחת שהיא human-based. הגישה השנייה היא algo-based. בוא ניתן לאיזה אלגוריתם ללמוד עבורנו מהי החלוקה האופטימלית של הדאטה הזה. כלומר, איך אני לוקח את כל המיליארד תצפיות האלה, וממש מחלק אותם בצורה שהיא נכונה והיא טובה עבור הלמידה. עכשיו, אני רוצה להתעכב על נקודה כאן, כי מה זה טוב עבור הלמידה? חשוב שתבינו את האינטואיציה, אני כן רוצה להתעכב על זה, שמודל שהוא טוב באונליין, מודל שידע להגיש אייטמים בזמן אמת, אייטמים שהם פרסונליזד עבור היוזר, זה מודל שהוא מכיר כבר את היוזרים בהסתברות גבוהה. או לכל הפחות, אם הוא לא מכיר את היוזרים, שיכיר יוזרים דומים. אוקיי? זה אומר שאם אנחנו מסתכלים על זה שנייה ברמה הטכנית, אנחנו רוצים שהמודל יכיר את הפיצ'ר וקטור. הוא לא ייתקל בזמן סרווינג, בזמן אמת. רגע, תעשו פה מיות, אוקיי. אז הרעיון הוא שהמודל הזה לא ייתקל בפיצ'ר וקטור הזה פעם ראשונה בזמן אמת, בריל טיים. אנחנו רוצים שהוא יכיר את הפיצ'רים האלה ואת היוזרים האלה בזמן האימון, בזמן הטריינינג שלו, ואז כשאנחנו נעשה לו דיפלוימנט בזמן אמת, הוא ידע להגיש, אוקיי? אז יש את ה-human-based, אנחנו לא נדבר עליה הרבה היום, היום אנחנו נתמקד כמובן ב-algo-based approach, אנחנו ממש נראה את הפריימורק שבנינו כאן ואיך אנחנו עושים את זה. שאלות עד לפה? מצוין. אז בואו ככה נצלול קצת לדאטה, נקבל טעימה. כמו שאמרנו היום, לשם פשטות נדגים את זה על פאבלישרים, אז מה זה אומר שאנחנו רוצים לקלסטר פאבלישרים דומים? איזה הנחה צריכה לעשות פה? הנחה אחת זה שפאבלישרים דומים, זה פאבלישרים שיש להם הרבה יוזרים משותפים. מתוך ההנחה הקודמת, שאם המודל יכיר את היוזרים או יוזרים דומים, הוא ידע לתת לאותם יוזרים המלצות טובות, המלצות שממקסמות את המטריקות שלנו. ואיך אנחנו יכולים לייצר דבר כזה? אני נותן פה איזה דוגמה של דאטה סט למטה, דאטה ממש מוק דאטה, שיש פה שתי עמודות, יוזר ID, ועוד עמודה של פאבלישרים שמאפיינים את אותו יוזר. אוקיי, אנחנו רואים כאן חמש שורות, ממש חמש תצפיות, ואם מסתכלים על הדאטה הזה, אז קודם כל זה unsupervised data, אני לא רואה פה שום לייבלים, אבל יש כל מיני דברים מאוד עוצמתיים שאפשר לעשות עם הדאטה הזה. יש למישהו רעיון מה אפשר לעשות עם הדאטה הזה?
עם הוקטורים, עם הסיקוונסים שמופיעים כאן? אוקיי. אין רעיונות? אולי עכשיו יהיה למישהו רעיון? טוב, עדיין אין רעיונות. אז כמו שאתם רואים, אני נתתי פה איזה סנאפשוט מדוגמה מאוד מוכרת של Word2Vec, תראו אותה בהרבה בלוג פוסטים של Word2Vec. אם אתם חושבים על זה לרגע, אפשר להסתכל על הסיקוונסים האלה, ולהתייחס אליהם כאל משפטים. ועל העידים בתוך הסיקוונסים להתייחס כאל מילים. עכשיו, אם Word2Vec יכול לייצר embeddings בעלי משמעות סמנטית למילים, וכשאני אומר משמעות סמנטית, ממש אפשר לחלץ מזה דברים מאוד מאוד מגניבים, תכף נראה דוגמה, אז יכול להיות שאנחנו באמצעות אותם כלים ואותן טכניקות, נצליח לייצר עבור entities אצלנו בטבולה, בעולם הטבולאי, נצליח לייצר embeddings שתהיה להם עבורנו משמעות סמנטית. אז בואו נראה דוגמה של כל הדבר הזה. כמו שאמרתי, עבור הדוגמה שלנו, וקטור שמייצג של פאבלישרים שמייצגים יוזר, זה הסנטנס שלנו, מעולמות ה-language models, ופאבלישר ID שמופיע פה בפנים, זה המילה. זאת המילה, סליחה. ואם אנחנו מסתכלים שנייה על האנד גול שלנו, הטבלה שאנחנו רואים פה בצד ימין, זה מה שאנחנו רוצים לייצר. אנחנו רוצים לייצר עבור כל entity, במקרה הזה publisher ID, אנחנו רוצים לייצר embedding. כאן אנחנו רואים embedding בגודל 8, במימד 8, אוקיי? רק לשם הדוגמה. אוקיי, שזה... שנייה, אני אעשה פה מיוט, חברים. אלא אם כן מישהו רוצה לשאול שאלה. אוקיי. אז יש כאן embedding בגודל 8 לשם הדוגמה, וזה מה שאנחנו מנסים לייצר. אז היום אני, הרי באמת זאת הייתה הקדמה עד עכשיו, אם יש למישהו שאלות על האינטרודקשן או על הרקע או על הבעיה שאנחנו באים לפתור, אז זה זמן טוב לשאול. אז יש לי שאלה. כן. אם אני לא טועה, בהרצאה הראשונה, הצגתם דרך נוספת לחשב embedding ליוזר, באמצעות dot product עם התוכן עצמו, והאם היוזר הקליק או לא הקליק. נכון, נכון. המודל שיותר דומה לנטפליקס, כן. כן, אז אני אשמח אם תוכל להשוות את זה, ולהגיד, כי הרי זה אמור להיות יותר מותאם, נכון? כאילו, בהרצאה הראשונה זה אמור להיות יותר מותאם, זה דינמי, זה נלמד עם הרשת. כן. כאן אתה מאמן את זה וזהו, ואז אתה מזין את זה. מעולה, זאת שאלה מצוינת, יש באמת המון גישות לייצר אמבדינג, בפרט בטכניקה הזאת, וגם אם עושים זום אאוט רגע ורוצים לייצר אמבדינג ליוזרים, לפאבלישרים, לאייטמים, הגישה שהוצגה בהרצאה הראשונה היא יותר מתאימה לאמבדינג שאנחנו מייצרים לטובת המלצה. כלומר, זה עבור CTR models, מודלים שבאים לחזות CTR. מה שאני מדבר היום זה אמבדינג שאני רוצה שתהיה להם משמעות סמנטית. זה אומר שאם אני אקח פאבלישר אחד, פחות פאבלישר אחר ועוד פאבלישר נוסף, כנראה שאני אקבל וקטור שיש לו איזה משמעות. אוקיי? האמבדינג של ההרצאה הראשונה היא יותר לטובת CTR. והם לא יהיו קרובים יותר במרחב היוזרים? אז ממה שבדקנו, embedding שאנחנו מייצרים כתהליך היפטום של CTR, כלומר, מתחילים את המודל מרנדום ומאמנים אותו לטובת CTR ו-embedding נוצרים תוך כדי, הסימילריטי והסמנטיקה בין אותם embedding, אותם ישויות, היא מאוד מאוד חלשה. היא לא יצאה לנו חזקה כמו שאנחנו נראה תכף בדוגמה כאן. מגניב, תודה רבה. אוקיי, אחלה. עוד שאלות על האינטרודקשן? כן, כן, יש לי שאלה לגבי ה... איך מתואר היוזר, זה רוצה שזה משפט, אז זה בעצם הסדר, יש משמעות לסדר, לפי הפלואו של היוזר בין הפאבלישרס? לא, אין משמעות לסדר, אפשר לחשוב על הוקטור הזה בהמון דרכים, זה באמת נתון לשיקול דעתו של המפתח, יש המון גישות לעשות את זה, אפשר להסתכל על זה כאילו יש משמעות לסדר, ואז ה-Word2Vec יזוז עם סליידינג ווינדו, אנחנו נראה דוגמאות, אני מתייחס לזה כאל סט. אוקיי? וגם כסט אפשר, יש המון גישות של איזה פאבלישר עם היוזר ביקר, או איפה הוא ביקר ולחץ, או איפה הוא ביקר ונשאר יותר מ-30 שניות. זה באמת, יש פה הרבה גישות לייצר את הדאטה סט הזה. אחלה. אוקיי, אז בואו נתקדם. אז באמת זה הפריימורק שאני הולך לדבר עליו היום. על חלק מהקומפוננטות פה ממש נעשה ויש מאוד מהיר, ובמקומות אחרים, למשל ה-Word2Vec ממש נצלול לעומק ונראה מה צריך לעשות למודלי שפה כדי שהם יעבדו טוב למשימה הזאת, ונתחיל מהניקיון של הדאטה. אז ראינו באמת את הדאטה, ככה הוא נראה, סיקוונסים שמייצגים יוזרים, שהיוזרים לא פחות מעניינים אותי, מה שמעניין אותי כאן לטובת המשימה זה הסיקוונסים האלה, ואם אנחנו מסתכלים שנייה על הדאטה, ומנסים לחשוב סטפ אחד קדימה, כמובן שעשינו את זה בתהליך איטרטיבי כשפיתחנו את זה, אבל פה אני כבר נותן לכם את זה ישירות, התהליך הבנייה של הטריינינג סט של Word2Vec
הוא לוקח זוגות מתוך הסיקוונסים. עכשיו, הבעיה הזאת היא אקספוננציאלית, ואם הוקטורים שאנחנו מספקים לו יהיו יותר מדי ארוכים, הדבר הזה, פעם אחת הוא יפגע בנו בזה שהוא יעריך משמעותית את הזמן של האימון והיצירה של הדאטה, כי פשוט הוקטורים יהיו יותר ארוכים והסיבוכיות תהיה יותר גדולה, ובפעם השנייה הוא יפגע בנו בזה שהוקטורים פחות מייצגים, אוקיי? תחשבו על וקטור באורך 4,000, שזה דברים שנתקלנו בהם, לעומת וקטור באורך 3. כנראה שהוקטור באורך 4,000, יש שם הרבה ג'אנק, אולי זה בג במערכת, בג בדיווח, יש הרבה אופציות לדבר כזה, ואנחנו לא רוצים וקטורים כאלה. אז הדבר הראשון שעשינו זה להגביל את אורך הוקטורים, כלומר על איזה וקטורים אני רוצה לעבוד. ראינו שוקטורים באורך 40 מייצגים לנו 90% מהדאטה. זה הספיק לנו בשביל להתקדם, כאן רואים את ההתפלגות שלהם. הרבה וקטורים די קצרים אגב, שהם מצטבר יותר איכותיים, אבל גם כן צריך שילוב של וקטורים קצת יותר ארוכים, זה הטייל שאתם רואים כאן, כי זה תופס עוד קשרים עקיפים שבווקטורים קצרים לא הצלחנו לתפוס. אז זה ככה טעימה לניקיון של הדאטה, זה לא הפוקוס, אז אני לא אתעכב עוד על הדאטה קלינינג, ואני רוצה לקפוץ ישר לתוך המידול, למה שעשינו ב-Word2Vec. אז באמת, יש לא מעט עבודות בתחום הזה, המאמר הראשון שממש עשה הרבה באז ברשת של ה-Word2Vec יצא ב-2013, בעצם מיקולוב מגוגל הוא הראה איך אפשר לקחת את המודלים האלה ולייצר embeddings מאוד מאוד עוצמתיים, ותכף אני אסביר מה זה עוצמתיים, עבור מילים, עבור טקסט, אוקיי? כל החוקרים בתעשייה ממש נדמו מזה בזמנו, ויש פה איזה דוגמה, הדוגמה הקלאסית שמי שעובד עם Word2Vec מכיר, מאמנים את המודלים ולוקחים את הוקטורים המאומנים, ואפשר לעשות עליהם פעולות אריתמטיות, ממש king פחות man ועוד woman, נותן וקטור שהכי קרוב בכל הקורפוס לקווין, שאם תחשבו על זה, זה די מדהים, זה ממש מתמטיקה מעל מילים, זה משהו שהוא, עם משמעות סמנטית, זה משהו שהוא די חזק, ואנחנו מנסים לעשות את זה ל-entities בטבולה. אז ב-2018 יצא מאמר די דומה, שלוקח את זה מעולמות הטקסט לעולמות ה-entities וה-recommender systems, הם הראו למשל איך מייצגים embeddings לשירים, ואז אפשר לייצר פלייליסטים בצורה אוטומטית, או שאפשר לייצר embedding לאייטמים, ואז להמליץ על ידי זה. יש שבאמת המון רעיונות, של מה אפשר לעשות עם הדבר הזה. היום אנחנו נראה את זה על פאבלישרים. אז אני קופץ מיד לארכיטקטורה של ה-Word2Vec שהשתמשנו בו, יש באמת המון, יש את ה-Bag of Words ויש את ה-SkipGram, אני לא אצלול פה, זה לא הפוקוס של ההרצאה, אני כן רוצה להראות לכם את הארכיטקטורה שאנחנו השתמשנו בה ובחרנו להשתמש בה, כי היא מאוד lightweight, היא מאוד פשוטה, ויעזרה לנו ליצור את האמבדינגס גם בצורה מאוד טובה, האמבדינגס יצאו הכי טובים על ידי הארכיטקטורה הזאת, וגם האימון של כל הקלאסיפייר הזה שתכף אני אדבר עליו, הוא מאוד מאוד מהיר, אוקיי? אז זה ככה ענה לנו על שני צרכים שרצינו, ובגלל זה בחרנו בארכיטקטורה הזאת של Word2Vec, שאגב גם בספרות לטובת משימות של entity embeddings, הארכיטקטורה הזאת מומלצת. מה אנחנו רואים כאן? יש פה איזה רשת די פשוטה, עם שני אינפוטים, שזה שתי מילים מהקורפוס שלי, במקרה שלנו שני פאבלישרים, מבצעים ביניהם, לוקחים את האמבדינג שלהם, שבתחילת האימון זה מאותחל לרנדום, כל הטבלה הזאת, מבצעים ביניהם דוט פרודקט, ואז צריכים, מכניסים את התוצאה של הדוט פרודקט לסיגמויד, ובעצם הדבר הזה הוא קלאסיפייר, הוא מסווג לי מה ההסתברות, ששתי המילים האלה, סליחה, יופיעו ביחד באותו קונטקסט. זהו, זה כל המודל שהשתמשנו בו, ומסתבר שהוא מאוד מאוד עוצמתי. יש כאן דוגמה לאיך עובדים עם כאילו אינפוט של הדבר הזה רק בשביל לעשות קצת סדר, אז אם למשל 1483 ו-1779 הופיעו ביחד באותו סיקוונס, הם יקבלו לייבל של אחד במהלך האימון, ועל כל סיקוונס פוזיטיב כזה, אני דוגם בצורה שרירותית קי סיקוונסים שהם נגטיב. אוקיי, אני מאמן פה קלאסיפייר, אז אני צריך גם תצפיות שליליות. אז כאן דגמתי בצורה שרירותית על 1483, עוד שלושה עידים שלא הופיעו איתו דווקא בקונטקסט. עכשיו זה שאני אומר לא הופיעו איתו זה, יכול להיות שהם הופיעו איתו בסיקוונסים אחרים. אם זה קרה, בתוחלת הדבר הזה יתוקן על ידי תהליך האימון. אוקיי? והלייבלים שלהם זה negative examples, הוא אפס. אנחנו נתעכב על ה-negative examples האלה, כי הם מאוד משמעותיים למשימה הזאת. אוקיי, אז המודל הזה, תחשבו על זה רגע, אם אנחנו לוקחים מודלים מעולם השפה, ובאים להפעיל אותם על עולם ה-recommender systems, ובפרט על לייצר entity embedding,
יש המון המון פרמטרים של המודל שלאו דווקא אם נעבוד עם הערכים הדפולטיביים, הם יתאימו לנו. אוקיי, הבחירה הראשונה היא כמובן ארכיטקטורה, skip gram ו-bag of words. אם אנחנו עובדים עם negative sampling, אז כמה ה-K הזה צריך להיות, כמה תצפיות שליליות, וכמובן מאיזה התפלגות אני דוגם את התצפיות השליליות. הדבר הזה מודגש כאן כי הוא מסתבר מאוד מאוד חשוב למשימה הזאת. אם יש פאבלישרים שהופיעו הרבה בדאטאסט, אולי אני רוצה להניש אותם ולעשות להם סאב-סמפלינג. כמובן פרמטרים של עולם האימון, כמה היפוקים, מה הלרנינג רייט, התכנסות וכן הלאה וכן הלאה, גודל האמבדינג והווינדו סייז. אז אני לא אעבור כמובן על כל הפרמטרים האלה, אני אעבור על הפרמטר השלישי כאן, הנגטיב סמפלינג דיסטריביושן, שמסתבר שהוא הכי חשוב לטובת המשימה הזאת. אנחנו נראה גם תכף באיזה מטריקות השתמשנו ואיך בחרנו אותו, איך עשינו לזה טיונים. אבל לפני זה אני אסביר עליו. לפני שאני מתחיל להסביר עליו, יש שאלות למישהו? מצוין, אחלה. שעורב, יש לנו איזה כמה שאלות מעיינות בצ'אט. כן, יאללה, אפשר להגניש לזה כמה דקות. מיגל ואירן. מיגל, אני מספח אם תוכל את השאלה שלך טיפה יותר טוב, אבל אירן שואל אם יש ייצוג כפול לכל ישות, כמו שיש ב-Word2Vec. שאלה מעולה, אז כן, יש ייצוג, אני לא נכנס לזה בסקופ של ההרצאה, אפשר גם ב-Word2Vec, כמובן בכל הארכיטקטורות שלו, לבנות אמבדינג אחד למילה כשהיא מילת קונטקסט, ואפשר לבנות אמבדינג אחד כשהיא המילת סנטר, כלומר, אם תחשבו על זה שנייה, נלך לדאטה הזה, לדאטה לדוגמה, אז עכשיו כשאני בונה את ה-positive examples, 1582, אני יוצר לו זוג עם... איתו, עם 1483, עם 1338 ועם 1821, אלה positive examples. כשאני מגיע ל-1821, ה-1582 כבר הופך להיות ה-context word. אוקיי? אז כן, יש בארכיטקטורה, יש שני lookup tables, שזה לא בסקופ פה היום, אז אני פשוט לא נכנסתי לזה. עוד שאלות? כן, אמרת שבשאלה של גל, שאתה עושה אופטימיזציה על הלייבל של הזוגות, אם תחזור אחד אחורה בבקשה, כאילו אמרת שהפוזיטיב מקבלים 1, והנגטיב מקבלים 0, כלומר, זה ממש בינארי, הם הופיעו ביחד אי פעם, או לא הופיעו ביחד אי פעם, אין פה איזשהו שימוש בהסתברות של ההופעות, האם הופיעו רק פעם אחת מתוך הרבה מקרים, או... בתהליך האימון זה בינארי, בסוף הפרדיקציה תהיה מספר רציף, כן. אני אראה יותר מזה, המודל לא מעניין אותנו, אנחנו נגיע בשקף, יש שקף על זה, המודל בסוף אנחנו זורקים אותו, הוא לא מעניין אותנו. אנחנו מאפתמים את Word2Vec לטובת משימה אחת, זורקים אותו בסוף, ולוקחים ממנו חלק רק את ה-hidden layer שמייצג את האמבדינגס לטובת משימה אחרת. אני אתייחס לזה. אוקיי? עוד שאלות? אוקיי. בסדר גמור. אוקיי, אז בואו נסביר באמת על הפרמטר הזה של הנגטיב סמפלינג ולמה הוא חשוב. אז כל תצפית שלילית שאני דוגם לטובת האימון, סליחה, על כל תצפית חיובית שאני מייצר מהסיקוונסים האלה, אני צריך לדגום K תצפיות שליליות, אוקיי? וה-K הזה הוא כמובן היפר פרמטר, צריך לעשות לו טיונינג. עכשיו השאלה, ההיפר פרמטר היותר חשוב הוא, מאיזה התפלגות אני דוגם את התצפיות השליליות האלה? זאת שאלה שהיא מאוד מאוד חשובה. ומסתבר שמה שמתאים לטקסט, לאו דווקא מתאים למשימה הזאת של entity embeddings. אם תסתכלו רגע על פונקציית ההתפלגות הזאת, ההסתברות הזאת, סליחה, אז אם אני שם באלפא 1, אני שומר על ההתפלגות המקורית. כלומר, entity שהופיעו הרבה בסיקוונסים המקוריים, ידגמו הרבה לנגטיב אקזמפלס. אם אני שם פה 0, אני מביא לכולם הסתברות זהה. כלומר, גם אם הייתי frequent וגם אם לא בדאטה המקורי, אני אדגם לנגטיב אקזמפלס, באותה הסתברות. ואם אני שם פה, זה הטריק היפה, אם אני שם פה ערך שלילי, אז אני בעצם מחליש entities שהיו frequent מאוד בדאטה המקורי, ומגביר את ההסתברות לדגום כאלה שהיו מאוד נדירים. אוקיי? זה משהו שהקפיץ לנו בצורה משמעותית את הביצועים, כשהשתמשנו בערכים שליליים לפרמטר הזה, שאגב, במודלי שפה, הדיפולט הוא חיובי דווקא, כי לעולמות הטקסט מתאימים ערכים חיוביים. אצלנו, במקרה שלנו, התאימו יותר ערכים שליליים. עכשיו, לפני שנדבר על איך עשינו לו טיונינג, בוא נדבר שנייה על מטריקות, רק בשביל ליישר קו, שתבינו פשוט את השקף הבא של האיבליואציה. אז מטריקות כמו לוס ו-AUC ודברים מהסוג הזה של supervised learning פחות מתאימות פה, אנחנו יכולים לעשות איבליואציה ל-Word2Vec כמובן, אבל זאת לא המשימה שאנחנו באים לפתור.
אז אנחנו משתמשים במטריקות שבאות לבדוק את המשימה שלנו, דברים שמעניינים אותנו. אז זה היו איזה 4-5 מטריקות, אני אדגים על EAT ratio, יש גם NDCG וגם ה-K הזה הוא כמובן tunable. אני רק רוצה לתת לכם מושג על מטריקה אחת שעבדנו איתה, וכולן גם יצאו קורלטיביות מאוד המטריקות. אז אפשר גם להדגים את זה על אחת. אז EAT ratio אומר בעצם, בוא נעבור על הדאטה המקורי, בוא נדגום ממנו זוגות, 30, 40, 100 אלף זוגות, מהדאטה, מהסיקוונסים המקוריים, ועבור כל זוג, נתחיל לעבור ולתשל את המודל. ניקח את האיבר הראשון, ונגיד לו, תן לי את ה-K הכי קרובים, מבחינת איזה דיסטנס מז'ר שאתם רוצים, נגיד קוסיין סימילריטי, תן לי את ה-K הכי קרובים עבור האיבר הראשון. ברשימה שחזרה, אם מופיע האיבר השני, יש לי hit. אם הוא לא מופיע, יש לי miss. בוא נראה דוגמה. יש לי את E1 ו-E2, ועכשיו אני מבקש את השלושה, K שווה 3, הכי דומים ל-E1, חזרו לי השלושה האלה, 807, 2 ו-102, אז אני רואה ש-E2 ברשימה, יש לי hit. בדוגמה אחרת, כשביקשתי את השלושה הכי קרובים של E3, אני רואה שהזוג שלו E4 לא חזר ברשימה, אז יש לי miss. כשאני סוכם את כל ההיטים האלה ומחלק במספר הניסיונות, זה בעצם ה-hit ratio שלי. וככל שהוא גבוה יותר, אני יודע שלמדתי אמבדינג טוב יותר, שיש יותר משמעות סמנטית בין המילים, בין הדברים שאני בא ולומד עליהם. אז זה שקף שמתאר את האבלואציה שעשינו, את הטיונינג שעשינו ספציפית ל-NS Exponent, שזה אלפא שראינו מקודם, זה הפרמטר שקובע את ההתפלגות שממנה נדגום negative examples, אז ציר ה-X מתאר את ה-values שלו, בין מינוס 1 כאן לבין 1, ספציפית פה זה בין מינוס 0.75 ל-0.75, וה-default value ב-Gensim Word2Vec זה 0.75, זה גם במאמרים מתייחסים לזה ובספרות, שזה פרמטר אופטימלי עבור משימות שפה, ואנחנו רואים שה-hit ratio at 10 למשל, נתן לנו אחוז של 40, אוקיי? 40% שעבדנו על הפרמטר הזה. כשזזנו את הפרמטר הזה לכיוון הערכים השליליים, אנחנו רואים את זה כאן, כשציר ה-X הזה יותר זזנו שמאלה, אנחנו רואים שהקפצנו את ה-hit ratio מ-40% ל-51.5%, שזה שיפור מאוד משמעותי, זה היה אחד השיפורים היותר גדולים במהלך הפיתוח, והבנו באמת שערכים שליליים עבור הדבר הזה, עבור המשתנה הזה, יותר מתאימים לנו. אוקיי? שאלות על האבלואציה הזאת, על הטיונינג הזה, או על המטריקות? עשיתם את זה באיזשהו תהליך של חיפוש אחרי היפר פרמטרים, או שמראש ידעתם שזה פרמטר שתרצו לשחק איתו? אז כן, בילינו הרבה לילות בלאמן לא מעט מודלי Word2Vec, כתבנו ממש תשתית של גריד סרץ' עבור כל הפרמטרים האלה, זה היה אחד מבין קרוב לאיזה 8 פרמטרים שממש עשינו עליהם חיפוש מסיבי, וכן, ממש, אימנו המון רשתות עם כל מיני קומבינציות, ועשינו לכולם טיונינג. כמובן, דירגנו את כל הדבר הזה על סמך המטריקות שה-EAT ratio at 1, at 10, at vector, NDCG, מי שרוצה עוד לקרוא קצת על מטריקות מהסוג הזה. תודה. אחלה. עוד שאלות? אוקיי. מצוין. אז עד לפה זה היה תהליך האימון של ה-Word2Vec, שממש עוד שנייה אנחנו נראה איפה תכלס הוקטורים נמצאים בו, וזה היה קצת דגש על האיבלואציה שלו, על הטיונינג של הדבר הזה, על ההבנה שאם לוקחים מודל מעולמות השפה לעולמות התוכן של Entity Embedding, אז אי אפשר לקחת אותו ולעשות לו Plug and Play, יש פה איזה תהליך של טיונינג שצריך לעשות לו, ועכשיו אנחנו נראה ממש איך לקחנו את הוקטורים האלה ומה עשינו איתם, איך באמת בנינו דאטה-סטים חכמים על סמך הוקטורים האלה. אז אמרתי את זה ממש בחטף מקודם, כאן אני רוצה להתעכב על זה שנייה, זה משהו שהיה לי קצת טריקי בהתחלה כשנחשפתי לכל העולמות של ה-Word2Vec והמודל השפה. צריכים להבין, מי שלא מכיר את זה, אנחנו מאמנים מודל שפה לטובת משימה אחת, אני מזכיר, המשימה הייתה classifier, להגיד אם שתי מילים מופיעות באותו קונטקסט או לא, בסוף האימון אנחנו זורקים את המודל הזה. הוא לא מעניין אותנו יותר, כל מה שמעניין אותנו זה ה-hidden layer, אוקיי? זה ממש, אפשר לתרגם בצורה ישירה את ה-hidden layer הזה שמייצג את האמבדינג, או כמו שגל שאל מקודם, שני hidden layers, אחת לקונטקסט, אחת לסנטר וורד, ופשוט לוקחים את זה, ואלה הטבלות אמבדינגס שלנו, אוקיי? חשוב להבין את זה. מכאן, ה-Word2Vec כבר לא משחק לנו תפקיד. כל מה שאנחנו לוקחים זה משהו כדוגמת הטבלה הזאת. אם ה-hidden layer היה במימד 8, זה מה שייווצר לי. אוקיי? זאת הטבלה שאני לוקח, ואיתה אני ממשיך הלאה. אוקיי, אז
אם אני לוקח את האמבדינגס האלה, מכאן כבר יש מגרש משחקים מאוד רחב של כל מיני אלגוריתמי קלאסטרינג שאפשר להריץ ולעשות עליהם דברים די מגניבים. למשל, להריץ K-means או K-means ממושקל. אז עשינו את זה, ומסתבר שבכל הרצה של K-means, תכף אני אספר על המטריצה הצבעונית והיפה הזאת שאתם רואים כאן, מסתבר שבכל הרצה של K-means יצא לנו תוצאה אחרת. אז כמובן שהוא לא דטרמיניסטי ויש בו אלמנט הרבה רנדומיות באלגוריתם הזה, אבל עם דבר כזה אי אפשר להתקדם לפרודקשן. אי אפשר לבוא ולפתוח A-B טסט על סמך תוצאה לא דטרמיניסטית, וכשאני אומר לא דטרמיניסטית, מה שאתם רואים כאן זה כל עמודה, זה ריצה אחרת של K-means, אוקיי? ממש בנינו מערכת שדעת צייר לנו את זה, וכל תא בעמודה זה קלאסטר אחר יוניקי, אוקיי? כשקלאסטר מאופיין על סמך ה-entity, למשל עם הכי הרבה טראפיק בתוכו. וכל קלאסטר ID קיבל צבע יוניקי. עכשיו, בשאיפה היינו רוצים להריץ משהו, שממש בכל, אם היינו מריצים את זה הרבה פעמים בתוחלת, אנחנו רוצים לקבל דירוג של קלאסטרים, כמו שמופיע כאן, שהוא פחות או יותר נשמר. אנחנו לא יכולים לבוא ולפתוח ניסוי על סמך ריצה כזאת באופן שרירותי, ואחרי זה להריץ שוב ולקבל תוצאה אחרת לגמרי. זה לא נותן ביטחון בעולמות הפרודקשן להתקדם הלאה. אז עצרנו פה רגע וניסינו להבין איך אנחנו הופכים את K-means, לא לדטרמיניסטי כמובן, כי הוא רנדומי במהותו, אבל למשהו קצת יותר יציב. אז שיחקנו עם הפרמטרים שלו, יש ורסיה של כמה פעמים אני רוצה להריץ K-means, שמכל הריצות אנחנו רוצים לבחור את הריצה הכי טובה, על סמך איזה measurement. אז הרצנו את זה 50,000 פעם. ועם ה-threshold, מתי K-means עוצר? הרי זה תהליך, זה אלגוריתם איטרטיבי. ועם כמות האיטרציות בכל ריצה, אוקיי? אז שיחקנו ממש עם כל הפרמטרים האלה, עד שלשמחתנו הצלחנו להגיע למשהו יחסית יציב. כמו שאתם רואים כאן, זה לא דטרמיניסטי עדיין, כמובן, אבל זה מספיק קרוב למשהו שנתן לנו ביטחון להתקדם הלאה. כלומר, ראינו שלא בכל ריצה, פתאום אנחנו, הכל משתולל ואנחנו מקבלים משהו חדש. ראינו שהדירוג, כמו שאתם רואים כאן בצד ימין בתמונה, הדירוג של הקלאסטרים הוא יחסית יצא די דומה, בהרבה ריצות שהרצנו, כאן אתם רואים דוגמה של 10 ריצות, אז עם זה התקדמנו לאונליין, אוקיי? בדקנו גם עוד אלגוריתמי קליסטור, K-means נמצא הכי מתאים אחרי זה, וכשהתקדמנו לאונליין, יצאו פה דברים מאוד מעניינים, אוקיי? זה שקף שאני רוצה להתעכב עליו רגע. מה שאתם רואים כאן זה PCA, הורדנו את האמבדינגס שלנו, היו ניסיונות על 128, על 256, זה טיונבל הדבר הזה, המימד. הורדנו את זה עם PCA למימד 2, וציירנו אותם במרחב. עכשיו, כל נקודה מייצגת, במקרה הזה אמרנו פאבלישרים, עשינו את זה על עוד אנטיטיז מסוגים נוספים, והצבע זה הקלאסטר ID שקיימינס בחר לשים לאותה נקודה. אז קודם כל אנחנו רואים כאן קורלציה מאוד חזקה בין מה ש-PCA בחר לצייר במימד 2, לבין הקלאסטרים שקיימינס בחר לשים, אוקיי? במהלך הקליסטור. אנחנו רואים כאן התפזרות מאוד יפה על המפה הזאת. ויותר מזה, כשעשינו drill down והסתכלנו על הקלאסטר ממש בעיניים, עשינו zoom in, למשל הקלאסטר פה בצד ימין, אז ראינו שהאלגוריתם בחר לקבץ ביחד, לקלאסטר ביחד, פאבלישרים גרמנים, אוסטרים ושוויצרים לצורך העניין. וכשהסתכלנו על קלאסטר אחר, ראינו שהוא בחר לקלאסטר ביחד הולנדים, צרפתים ובלגים. והיה זה קלאסטר מאוד גדול עם המון מקבצים של יפן, קוריאה, איפשהו ישראל גם הייתה שם באמצע. אז ראינו באמת שיש לו איזו אוריינטציה חזקה לשפה, או מדינה, וכשהסתכלנו על החבר'ה באנגלית, ראינו תופעה מעניינת. הוא לקח את כל US והוא קליסטר אותם ביחד, ואת כל מי שנון US הוא קליסטר במקום אחר ביחד. כלומר, הוא שם את UK, אוסטרליה וקנדה ביחד. והוא לא רק התבסס על countries ולנגוויג'ז, ראינו אפילו קלאסטר פיננסי מעולמות האנגלית. אוקיי, ממש פאבלישרים עם אוריינטציה חזקה לפיננסים, ראינו שם אתרים של משכנתאות ושל הבורסה ושל טריידינג באופן כללי, אוקיי, כל מיני דברים כלכליים פיננסיים. אז באמת ראינו שהאמבדינגס, הסקנו מזה שהאמבדינגס שיצרנו במהלך האימון של ה-Word2Vec היה משמעותי, כלומר הסמנטיקה, הקרבה בין הפאבלישרים שנלמדה, היא באמת הייתה חזקה, כמו ששיערנו בהתחלה כשהתחלנו את הפרויקט הזה, וזה נתן לנו ביטחון להתקדם עם הדבר הזה הלאה לאונליין, ל-AB טסטים, לפרודקשן וכו' וכו'. אז לפני שאני ממשיך לחלק האחרון של המצגת, יש שאלות על השקף הזה? הערות? יש עוד קצת שאלות. כמה שאלות שכאן הצטברו עם הזמן.
אז כן. זה נראה זמן טוב כזה לגשת אליהם. אז יאללה. אז דבר ראשון, יש לנו שאלה עוד מאדיר, שמדבר איך אתה מתמודד פה עם New Publisher, זאת אומרת, מקום כל החבר'ה שהם OOV, איך הם נכנסים פה בתור זה? שאלה מעולה. אז New Publishers, יש לנו ממש ניסויים נפרדים אליהם, הדבר הזה לא תופס New Publishers, אני כן יכול לענות שהפריימורק הזה רץ מאוד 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 מהר, ברמה שעל ווקבלר היא לא גדול מדי, אפשר להריץ את זה אפילו על המקבוק האישי שלך, ואז אם מגיע פאבלישר חדש, כמובן אפשר לעשות אוטומציה הנדסית לכל הדבר הזה, ולהריץ את זה מההתחלה. אבל כן, הוא לא תופס פה New Publishers. עוד שאלות? כן, שאלה הבאה זה למה דווקא הגעת לקיימינג, שאל אלון, ואיך אתה מאתם את זה לקי הנכון? אז, שאלה טובה, בילינו על זה לא מעט זמן. אז למה הגענו לקיימינג? כי זה אלגוריתם הקליסטור היותר פשוט שאנחנו מכירים, ניסינו גם דיביסקן, והאמת ניסינו את כל מיני גישות גם בכלל מתורת הגרפים ודברים אחרים, אבל קיימינג זה היה יחסית אלגוריתם שהיה קל לנו להסביר אותו, קל לנו להבין אותו, ובגלל זה בחרנו בו. כמובן שיש לו גם ורסיה ממושקלת, שממשקלת את הישויות שאנחנו מקלסטרים, שזה משהו שממש היינו צריכים, אוקיי? ובגלל זה בחרנו בקיימינג. והשאלה השנייה, איך בחרנו את ה-K, כי באמת מי שלא מכיר את K-means, אז K, מספר הקלסטרים, זה input לאלגוריתם, הוא לא בוחר אותו, יש אלגוריתמי קליסטור שבוחרים את ה-K בצורה אוטומטית, זה פחות התאים לנו, אנחנו ממש רצינו את היכולת לבחור את ה-K, אז יש אנליזות, יש ממש גישות מדעיות לאיך לבחור K אופטימלי עבור K-means, אני יכול להגיד שניסינו נגיד elbow analysis, אוקיי? זה ממש להריץ את זה עבור כל K אפשרי, בכל output של האלגוריתם. יש פה קצת רעשים. זה ממש להריץ את האלגוריתם עבור כל K אפשרי מ-1 עד, אני לא יודע כמה, נגיד 100, ועבור כל output לצייר על ציר ה-Y איזה score. למשל, ה-squared error, ה-sum of squared error של התצפיות מהסנטרואיד שלהם. סתם לדוגמה, יש כל מיני מטריקות לעשות, ואז אפשר באמת לראות איפה, ממש מעולמות איפה יש תפוקה שולית פוחתת של הדבר הזה, כלומר, איפה כבר נגביר את ה-K, אבל הוא לא ייתן לנו הרבה added value מבחינת המטריקה. זאת גישה אחת, ויש עוד כל מיני מטריקות לבחור את ה-K האופטימלי. למה אני מתעכב על זה? כי לא בטוח שה-K האופטימלי מבחינת המדע והמטריקות והמתמטיקה, זה ה-K האופטימלי שלנו. יש לנו גם אילוצי מערכת שלנו, של לכמה דאטסטים אנחנו רוצים לחתוך, האם יותר מדי דאטסטים זה לא משהו שהוא פיזיבילי, אולי אנחנו רוצים פחות דאטסטים, אוקיי? אז בעצם זה השילוב של השניים האלה. טוב, יש פה עוד שאלות, אני רק אשאיר אותם לדריקה תקונס, כי יש באמת הרבה שעות מעניינות. אני רק אענה שנייה, רק בזריזות לשעה של איראן, אם יש עוד תתאירה אחרת מעניינות, התשובה היא כן, אנחנו פשוט מנועים מלהציג הרבה מאוד דברים הרבה יותר מעניינים לקהל הרחב, זה דברים שהם פנימיים, אבל כן, יש חלוקות הרבה יותר מעניינות והרבה יותר רלוונטיות ממה שאנחנו מציגים כרגע. טוב, אז תשמרו, אם יש עוד שאלות, אולי נשאיר זמן בסוף, או שפשוט ישירות לברייקאוט רומס, ושם יש חבר'ה מטבולה שישמחו לענות לכם על השאלות. אז נמשיך ממש, אנחנו לקראת סיום, אז באמת, ראינו שהתוצאה של הקליסטור הייתה מאוד מאוד משכנעת, המשכנו עם זה לניסויים, התוצאות אונליין יצאו לנו ממש טובות, מעבר למה שציפינו, באמת ראינו קלסטרים, כמו שראינו, מבוססי שפה, מבוססי טופיק, מבוססי פלטפורם, אוקיי, הרבה דברים די מגניבים, כל מיני קרבות בין שפות כאלה ואחרות, ועלתה איזו שאלה של אם האלגוריתם בסוף מביא לנו פה קרבה בין מדינות, למה לא להריץ איזו יוריסטיקה פשוטה, ולהגיד אוקיי, האלגוריתם אוהב מדינות, בוא נריץ איזו query די פשוטה על הדאטאבייס, ונרים training set מבוסס יוריסטיקה, בלי כל הבלגן הזה של האלגוריתם. אז ניסינו את זה. ניסינו לקחת איזה קלאסטר, אפילו ניסינו את זה כמה פעמים. לקחנו קלאסטר שיצא, שהוא היה די גדול, דאטה סט מאוד דיפולטיביים שלנו, נקרא לזה ככה, מאוד בסיסיים שלנו, וניסינו לאתגר אותו. במקום לקחת את הקבוצה המבוססת אלגוריתם, את הדאטה סט שנחתך על סמך האלגוריתם, יצרנו דאטה סט דומה על סמך יוריסטיקה. query די פשוט, למשל, where language שווה English, או דברים מהסוג הזה, מאוד מאוד נאיבים. ולהפתעתנו ראינו שהקבוצה, הדאטה שמבוסס על אלגוריתם והדאטה שמבוסס על היוריסטיקה, 85% מהתצפיות היו חופפות.
שזה היה די מטורף, בשלב הזה אמרנו, אוקיי, אז למה עשינו את כל זה? אם אנחנו יכולים בכמה שניות להוציא כאילו את אותו חיתוך שאלגוריתם כזה מורכב נתן, אז רצנו עם זה לטסט אונליין, ממש בדקנו את זה, ניסינו לאתגר את האלגוריתם, וכמובן בלי להיכנס פה למספרים, אני יכול להגיד לכם שהתוצאה של האלגוריתם הייתה בכמה סדרי גודל יותר טובה, אז יש כאלה שהסתכלו על זה מצד הניקיון של הדאטה, הדבר הזה מנקה את הדאטה בצורה טובה. יש כאלה שהסתכלו על זה בזה שהדאטה הוא, במילים אחרות, יותר הומוגני, ולכן עוזר לביצועים ומשפר את הביצועים, אבל מספיק ה-15% האלה בערך שלא חופפים, זה מה שראינו, שהאלגוריתם בחר להוסיף, והקבוצה המבוססת יוריסטיקה בחרה להוציא את זה ולהכניס 15% אחרים במקום, הדבר הזה שיפר משמעותית את כל הביצועים, לא רק על החיתוכים האלה, על זה, אלא על כל המסה העיקרית של הקבוצה. אז פה באמת ראינו שלא עשינו עבודה לחינם, וכן הייתה הצדקה, אנחנו הרבה פעמים שואלים את עצמנו, למה ללכת למשהו מורכב אם אפשר לעשות אותו בצורה פשוטה, אז זאת אחת הדוגמאות שבדקנו, וכן ראינו הצדקה להיכנס לאלגוריתם יחסית מורכב. לפני שאני מסכם, יש שאלות? טוב, נשמור אותם לברייקאוט רומז אפילו. אחלה, אז אני אסכם, אז ראינו פה מוטיבציה ללמה בכלל התחלנו את כל הפרויקט הזה, איזה צורך עלה לנו בטבולה, בקבוצת האלגוריתמים, למה היינו צריכים לחתוך את כל הדאטה-סט העצום הזה להרבה דאטה-סטים חכמים יותר, וראינו דוגמה לפריימורק שהרמנו אצלנו, שיודע ממש end-to-end לקחת את הוורטיקל שלפיו אנחנו רוצים לחתוך, עד הסוף, ממש עד יצירת הדאטה-סט והבדיקת אונליין של הדבר הזה. אני רק אגיד, ספציפית ראינו את זה על Word2Vec, אבל ניסינו גם גלאב, ואפשר, כמובן, כל חתיכה מהפריימורק הזה, אפשר לקחת אותה, להוציא אותה ולהכניס חתיכה אחרת. למשל, לבדוק את האמבדינג של גלאב עם K-means, או לבדוק את האמבדינג של Word2Vec עם DB-scan. אוקיי, זה ממש מודולרי הדבר הזה. וכמובן ראינו טעימה מהתוצאות, שממש נתנה לנו ביטחון להתקדם עם הדבר הזה הלאה. אז אני סיימתי, נראה לי זה זמן טוב, שקד, מה אתה אומר? נלך ישירות לברייקאוט רומס, מרינה? אני רואה אוקיי. תודה רבה לכולם.